בליקוטי מרן הבן אומר, עיקר התענוגים והשעשועים של השם יתברך הוא רק שאנחנו בעולם הזה השפל מגדלים ומקדשים שמו יתברך ועושים רצונו יתברך. כי לקדוש ברוך הוא יש הרבה מלאכים ושרפים וחיות ואופני הקודש שמשבחים ומפארים ומתפללים ומודים לקדוש ברוך הוא. אבל יהודי בעולם הזה, בגלל גודל המיניות שיש לנו וגודל הבלבול הדעת שאדם עובר בעולם הזה, בשעה שאדם מרים עיניו לשמיים ומתפלל, אם זה בהתבודדות, אם זה בתהילים, בתיקון הכללי, בתפילות שתקנו לנו חז"ל, בכל פנייה שאדם פונה בעולם הזה, אומר רבנו, זה עושה תיקונים ושעשועים ושמחה בכל העולמות הרוחניים יותר מכל המלאכים וחיות ואופנים ושרפי הקודש. ומדוע? מה הסיבה? בגלל שאנחנו נמצאים בבלבול דעת כל כך גדול. בגלל שאנחנו נמצאים בעולם הזה, שהעולם הזה כולו מלא בלבולים ודמיונות. ואף על פי כן, מהעולם הזה אנחנו מרימים את עינינו לשם יתברך, לכן זה עושה את התיקון הגדול ביותר בבריאה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.